ברוכים הבאים אל תוך הלהבה. זהו הפודקאסט בו השגרה נשארת בחוץ והקסם נכנס פנימה. אני דודי פנחס, ובכל פרק אני מארח את האנשים שהאש זורמת להם בדם. אומני אש, רקדני אש, אמני תנועה ולהטוטנים מהשורה הראשונה. נכנסים לתוך הלהבה. מתחילים. שלום לכולם, שמי דודי פנחס, אני נשוי למיטב ואבא ליגל ויערה התאומים. יחד אנחנו מגדלים את צ'קרה, הכלבה וצ'פלין החתול. אני אספר לכם קצת על עצמי. אני אמן אש בפייר קונקשן, מפיק מוזיקלי ויוצר. פגשתי את האש בטיול הגדול שאחרי צבא. אני זוכר את החוויה של לראות מישהו מחזיק אש ומשחק איתה בצורה כל כך עוצמתית, בשילוב של ריקוד וסינכרון עם המוזיקה. זה היה מדהים. באותו רגע החלטתי שאני חייב ללמוד את המיומנות הזאת. פגשתי חברים שעד היום הם שותפים בקולגות בתחום, ומאז אני ממשיך לחקור, ללמוד ולהתפתח כאמן אש. הפודקאסט אל תוך הלהבה נולד מתוך הרצון להביא את אמני האש מהבמה אל המיקרופון. כאן תשמעו על חיי היומיום של האומנים, הקהילה המדהימה שהתפתחה בשנים האחרונות, סדנאות ואירועים שיכולים לעניין אתכם, סיפורים אישיים, חוויות והשראה מעולם הקרקס והמופעים, ועדכונים על פסטיבלים, אירועים והזדמנויות בתחום. המטרה שלי היא לחשוף את העולם המסתורי של מופעי האש לעוד אנשים, בין אם אתם אמנים בתחילת דרככם, או סתם סקרנים שמחפשים השראה. הצטרפו אליי למסע אל תוך הלהבה.